טוב, אני רק אומר שיש להם את הנעלי ריצה הכי טובות, זה הכל. בסדר, מתי תרז כבר? לפעמים בכדורגל, מה? מה בכדורגל? יש לך את הנעליים שהבאת מניו יורק. אה. הוכחת. חבל על נעלי ריצה, באמת. הלו. אה, אמא. מסתובב. מוזמן גם אתמול הסתובבתי, יש ויטה, מה הבא? בסדר, נו, אני אגיע מתישהו, מה הבא? טוב. יאללה, ביי. לפעמים אני גם רץ לבחור של הוולה, לתת אותו מפתחות שישים לי את האוטו הכי מהר שיש. נכון. נכון, נכון. אתה יודע מה, אתה צודק, באמת צריך את הנעלי ריצה האלה. באמת? וואי, וואי, הכי טוב, אמא שלי בפול ווליום. מה? חייב לחזור, אני אדבר איתך. מה אני אמור לעשות עכשיו? תסתדר. טוב, אני אראה עם מרסל לשיר המצעים, הם לא אני ולחמה אצלנו. תגידי לי, איך היא שירה פה כזה פריט אמנות? טוב, ג'וני, מה הקשר? עוד אח שלך? ממש ממש לא. הלו? חלי, מה העניינים? זה ג'וני. תגידי, איפה כולם? מי זה כולם? כל השכונקים. פה למטה עם כדור, אני רוצה להרים משחק. למטה? למטה איפה? יאללה, יאללה, רחלי, תרדי למטה, מה יש לך לעשות? זה מוזר. בואי שנייה למטה. אתה עושה פה? סתם, המגרש שלנו בשיפוצים. מחליפים לנו פרקט בחדר הלבשה. לכם חדר הלבשה? טוב, רחלי, את בעניין או מה? למה אתה לא משחק עם חברים שלך? מה אתה צריך אותנו? נו, כמה שאלות. רוצה לשחק או לא? אוקיי, נקרא למיטל ומצליח. לא, לא צריך. בוא נשחק סטנגה. או קירות. קירות? מי זאת? נעים מאוד, אני דורי. שחקנית גרועה לא יכולה לעזור לך. סליחה, אנחנו לא חברים שלה? לא, ממש לא חברים. אנחנו מכרים. חברי חוקים. שנשמח לקרוא בכדורים. טוב, צא מהסרט, אתה לא רבע טוב כמוני. תוכיחי. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה גם שהסכמתם, אה? אני מעריך את זה מאוד. ברוכה הבאה. בונה, ג'וני, השביתה חרפנה אותך לגמרי, אה? נכון. אין את זה. יאללה, סטנגה? סטנגה. ששש, 1-0. אה? 1-0, צדק. קראת אותי, את מדהימה, אני לא רבע, טוב כמוך. אני צריך ללכת, אז ביי. מה? אתה הולך? תגיד לי, אתה אמיתי? כן, כן. אוקיי, מה זה היה? לא. Oh.